ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן, מחבר הספר להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי. היום אני רוצה לדבר איתכם על מחירות, ולמען האמת על ההגדרה המדויקת שאני הגדרתי למילה מחירה, ושבעיניי היא המפתח להצלחה במחירות בכלל, וגם כמענה לכל הסיבות שבגללם אתם לא סוגרים או לא מצליחים במחירות מספיק. שימו לב להגדרה הבאה. מחירה היא העברה מוצלחת של רגש הביטחון בכם ובפתרון שלכם. דיברתי באחד הסרטונים הקודמים על כך שמחירות זה עניין של אמון, על המודל של no like וtrust ואיך אפשר ליישם אותו בפועל. כאן אני אומר לכם בצורה מאוד פשוטה שבסופו של דבר, אם אנשים לא יבטחו בכם ובפתרון שלכם, הם לא יקנו. כל התנגדויות המחירה שעולות הן תוצאה של חוסר ביטחון, או בכם או בפתרון שלכם. אבל בכל מקרה, אם הלקוח לא בוטח בכם ולא בוטח בפתרון שלכם, הוא לא יקנה מכם. נקודה. לכן אתם צריכים לשאול את עצמכם דבר אחד. איך אני גורם ללקוח שלי לבטוח בי ובפתרון שלי במהלך שיחת המחירה שיש לי איתו? מה אני יכול לעשות כדי לגרום לו להרגיש בטוח יותר בהחלטה שלו לקנות ממני כדי לקבל את מה שהוא באמת רוצה? התשובה לשאלה הזו תעזור לכם להשתפר במחירות באמת. אז תשאלו את השאלה הזו עכשיו, תמצאו את כל התשובות שעולות לכם במחשבה ותתחילו לעשות משהו. העיקר הוא שתגרמו ללקוחות שלכם להרגיש יותר ביטחון, הן כלפיכם והן כלפי הפתרון שאתם מציעים להם. זה יגרום למחירות שלכם להגיע לרמות שאתם אפילו לא יכולים לדמיין מניסיון אישי. אם אהבתם את הסרטון הזה, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק ולכתוב לי בתגובות כאן למטה כל שאלה שקשורה במחירות ובעסקים בכלל. אני גם מזמין אתכם ללחוץ כאן על התמונה שלי ולהירשם לערוץ. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לעסק שלכם להיות משגשג ורווחי יותר ממה שהוא היום. לאחר מכן לחצו כאן ועברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.